מה המצב אנשים? ברוכים הבאים לערוץ, אנחנו בעוד פרק של בלייד אנד סול, והיום, זה היום, האמת היא לא תכננתי לנו משהו, אני חושב שהסדרה הזאת זה תהיה כאילו תכלס אני משחק, עושה משימות ולא כאילו זה משהו מעבר עם צ'אלנג'ים ודברים כאלה, אם אתם מבינים על מה אני מדבר. אז תכלס זה יהיה סדרה של משימות, אולי דאנג'נים, ולא יודע, אולי בעתיד עם מישהו מהצופים, אם הילדים מהצופים בעצם יורידו את המשחק, אז אני אשחק איתם, למה לא? אין לי בעיה, אני אשמח לזה אפילו. בואו נעשה ככה spin the wheel. אוקיי, בואו נראה מה קיבלתי. בואו נעשה ככה עוד אחד. סטוקר רואה פה, אני לא יודע מה זה. בואו נראה. בואו נפתח את זה. יאללה, יש לי מלא כאלה. קונפירם. מה קיבלתי? אופה, זה נחמד. זה בשבילנו? לא, זה לא בשבילנו. בוא נראה מה זה. מה עשיתי עכשיו? פייל to equip item בלה. מה קיבלתי? חרא בתחת. לא, זה טוב נראה לי בשבילי. זה בשבילי. אז זה לא בשבילי. זה בשבילי, אבל לא יודע. סלוויג'. לא, אני לא עושה סלוויג'. בוא נראה אם יש שם עדיין את הבוס הזה. לפני שניסיתי בעצם כמה פעמים להקליט, אבל היה איזה מישהו מעצבן שכל שנייה הרג אותי, אז לא יכולתי ממש להקליט, אבל עכשיו אני יכול. אז אלא בוא, לא זה, אתה לא, אני לא רוצה לדבר איתך. הנה סוג'י, נראה סטלן. סטלן. אלא בלה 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 בלה. בוא נראה מה זה הדבר הזה. כן, אני לא יודע איך לוקחים את זה. הנה ככה. ואז אייטם. מה זה? לא יודע מה זה. אני רוצה עכשיו בעצם צריך לקחת את... הנה נראה לי הבוס התחיל. לא, טוב, אני צריך להרוג דברים כאלה. אותם אני צריך להרוג ולסחוב אותם. הנה אני צריך בעצם לסחוב 3 כאלה ולשרוף אותם כאן במדורה. אני חושב שזה בדבר הזה, בבולבול הזה. כן, זה פה, כן, זה פה. יאללה, אחד מת, אחד נשרף. הנה, לא, זה לא משנה. אני לא רוצה להתקרב אליו, אני לא רוצה שיתחילו להרוג אותי, ואז אין בעצם... מה... בסדר. פורסט וולף, לא אכפת לי ממך. אתה זה... התחיל בוס. אני רוצה להגיע מהר כדי שאני אוכל. אוקיי. הרגנו אותו. לא נראה לי שקיבלתי ממנו משהו. לא. יודע למה משום מה אני לא מקבל שום דבר. אני לא יודע אם זה כאילו סיכויים או שכאילו פעם... מה הוא עושה? זה מגניב. אבל בואו נחזור לעבודה שלנו. שוב פעם אני חוזר על מה שאנחנו צריכים לעשות. אנחנו צריכים בעצם לקחת, עכשיו נשאר לנו עוד אחד אחריו, אנחנו צריכים בעצם לקחת 3 מהאויבים האלה, מהמפלצות האלה, ולשרוף אותם פשוט. פשוט כמשמעותו. כאן בדבר המזבח הזה, לא מזבח, אני לא יודע מה זה, לא משנה, לא נורא. בקיצר, זה מה שצריך לעשות. אחרי שנותר לנו עוד אחד כזה בעצם, והנה הוא עוד הפעם התחיל.
אז בואו נהרוג אותו מהר, טק טק טק, ככה ככה. בואו נעשה לו כמה טריקים. טפ טפ טפ. בואו נקווה שהפעם אני אקבל ממנו משהו. You defeated. הנה, אחרי אני אמור לקבל. כן. הנה טק. אוקיי, קיבלנו בעצם את הדבר הזה. אוקיי, הנה בוא ניקח אותך. ואז אני אעשה עוד 3 מהדברים האלה. איך הוא יותר מהיר ממני? מה זה? הנה, בסדר. חכה. מה? טוב, אז כאן בעצם זורק אותנו, והם לא נזרקים לי. הנה ככה. בואו נזרוק אותם. והנה בואו נלך לדבר הזה. נלך לשם. כמה כאן כולם. הנה, קיבלנו את זה. קיבלנו את זה. קיבלנו את זה ו... לא, זה... אוקיי. טוב, אז הנה, יש עוד הפעם אותו. אני רואה ש... אני לא יודע מה אני אמור לעשות עם זה. בדיוק אם אפשר לשרוף את זה או משהו. בוא נבדוק אם אפשר לשרוף את זה או משהו. אז אם אפשר אז נזרוק את זה. לא, אי אפשר. בוא נזרוק את זה. עוד משימה, אבל סיימנו הרגע. היא כאן. הנה אצלך. הופה. קיבלנו עוד כאלה. אוקיי. קיבלנו את זה. עוד נצריך עוד מלא כאלה. לא, לא טוב לי. אני לא רוצה כאלה.
טוב, טוב, תודה חברים שצפיתם. סליחה שאני שקט עכשיו, פשוט ביקשו להיות בשקט. טוב, תודה שצפיתם ונתראה בפרק הבא, נראה לי. יאללה ביי.